שתי הקבוצות פשוט לא מצליחות למצוא את הכסף בקריאה התקפית. עכשיו תומסון נחסם שם, בלק שיט מנסה בכוח, מה שלא הולך בכוח, הולך במסירה היפה הזאת לנתן אלארצי שעושה יופי של הקשה, אבל איכשהו הכדור הזה יוצא החוצה וגם לא איתו מסליח לגן, אבל בלק שיט, בלק שיט מגיע לחסום לו, מקבל בלק שיט בכוח, אמרנו כבר מה שלא הולך בכוח, הולך מאוד את הכוח. תומסון משחק חלש מאוד שלו, אולי עכשיו הוא יתעורר. נותן את זה לבלקשיט, שוב יער כתום, אבל בלקשיט מוצא את הדרך, עושה צד אחד, צד שני, בלקשיט עולה לשלשה, הכדור הזה בחוץ, לוי לא מצליח להשתלט על הריבאונד, שוב בלקשיט, שוב שלשה, שוב בפנים, בלקשיט קריירה עליו. למה בלקשיט מפשל כאן בכוח, זה הסימן של המשחק הזה שהכל הולך קצר. יפתח זיו על הריבאונד, עכשיו תומסון מנסה, נותן לבלקשיט שמניח את שתי הנקודות האלה. תומסון, האם הוא יחזיר בשלושה משלו? הולך על חצי מרחק, מוציא את זה לבלקשיט לשלוש, קרי בלקשיט עונה עם שלושה, 29 נקודות לקרי בלקשיט. בואו נראה כמה זמן עבר, יש לנו...